טוב, יאללה, בואו נראה מה יהיה. מה? איך אתה? מה אתה? אוטו. אוטו ירוק! כנסו, כנסו! כנסו! חכה, כנס! כנס, מה זה? יש לך נזוק סאגם. נו, כנס כבר, כנס! מה אתה קופץ כמו טמבל? כנס! וואי, נוסעים! לא! חיים שלי בזבל! טוב, לא נורא, בשביל מה יש רספון? יאללה, קדימה. קדימה, אני רוצה לראות פה פיצוצים! אני רוצה לראות פיצוצים! אני... זה כמעט... הלייזר פגע בי... כמעט... אני מ... אנטוניו, חכה לי! חכה, תן לי סעום! אני עולה בחיים, לא! החיים שלי בסדר, עוד פעם אנחנו נתפחים! אנטוניו, אל תעזור אותי, לא! לא! קדימה, אנטוניו, אני מאמין בך, סע, תן ברקס, לא אידיוט! אל תתנגש, תסע ימינה! הגיע ימינה, תלחץ על הדפשה בעדינות, כן, ככה... החיים שלי בזבל, בביוב!